קנגויאבה. אני... נשלוש שלילי כזה לפני המשחק של ריאל, אני יודע. טוב, נתחיל. קצת רקובה, אבל... אבל אחרי יום שיפוצים נראה לי ככה יהיה טעים, אתה יודע. טוב. נראה טוב עד עכשיו, נראה טוב. הכנתי לי את הגויאבה, חתכתי אותה, סגול נפש, טעמתי אותה, מגיע אליי. כדור שוקולד, ענבים, אני יודע. כל פג תוקף, אבל אני פה במשרד. טוב, ניתן. וואי, ענף צוצה. גויאבה מגעילה, אני לא אגע בה. טוב, נתם את הכדור שוקולד. וואי, צוצה. רגע, חייב תחילה. אחלה כדור שוקולד. איך אפשר בלי סחור, חומוס, תחינה. טעים טעים.